המצאנו לייזרים שהם מבודדים טופולוגים. מה שהצלחנו פה לעשות זה משהו שמבחינה אפליקטיבית, תעשיית הלייזרים, לייזרים מוליכים למחצה, מנסה לעשות די הרבה שנים. היו כל מיני רעיונות של איך אפשר אולי להכריח הרבה מאוד לייזרים לעבוד ביחד. בסוף, השימוש היחידי שיש למערכת כזאת שקוראים לה מערך לייזרים או לייזר אריי, הוא כפנס חזק ומשתמשים בו לשאיבה של לייזרים אחרים. אבל לא יותר מזה, אי אפשר לנצל אותו לתקשורת ולקוהרנטיות ולהתהפכות. והנה פה אנחנו הצלחנו על ידי רעיונות בכלל שהבאנו אותם מעולם אחר. ב-15 שנה האחרונות הרעיונות האלה של מבודדים טופולוגיים צמחו מתוך פיזיקה של מצב מעובה, ממערכות של אלקטרונים. הרעיון הוא שיש איזשהו חומר, תחשבו על חומר דו-ממדי, שהמרכז שלו, כל האמצע של החומר הוא מבודד, אבל יש לו זרם על השפה. הזרם על השפה מתנהג כמו מוליכה. כלומר, אם יש שם פינות חדות או שיש כל מיני דפקטים, או חספוסים על פני השפה, הזרם תמיד ממשיך בכיוון אחד, אף פעם לא חוזר אחורה, ואף פעם לא אין פיזורים לתוך האמצע, לתוך הבלק. לפני כ-5-6 שנים, חשבנו איך להעביר את הרעיונות האלה לתוך התחום של האופטיקה. ב-2013 הצענו רעיון אחר, המבודד הטופולוגי הפוטוני הראשון. זו הייתה עבודה שפתחה תחום, והיום יש שם מאות קבוצות ניסיוניות ותיאורטיות שעובדות בתחום הזה. מה שעשינו עכשיו, בשנתיים וחצי האחרונות, לקחנו את המערכת של המבודד הפוטוני הטופולוגי, והפכנו אותו ללייזר. מצאנו תגלית חדשה. בעצם זה שילוב של שני תחומים בפיזיקה שעד עכשיו לא היו קשורים. התחום האחד הוא מדע הלייזרים, התחום השני נקרא מבודדים טופולוגיים. מה שמצאנו זה שיש קשר בין התחומים, וניתן לעשות מערכת שהיא בעצם מכילה הרבה אלמנטים של לייזרים מצד אחד, מצד שני היא בעלת תכונות של מבודדים טופולוגיים, שהם מאוד חסינים לאי סדר שיש במערכת. הלכנו נגד הזרם בצורה מאוד קיצונית. המערכות של המבודדים הטופולוגיים הן מערכות שלא כוללות הגברה. במילים אחרות, אין שם שום דבר שיכול להגביר את הזרם, או את שטף הפוטונים, או את עוצמת האור. עכשיו, לייזר דורש הגברה. בלי הגבר, אין לייזר. דבר שני הוא, לייזר הוא מערכת פתוחה. יש איזשהו מקור שדוחף פנימה אנרגיה, ומה שיוצא החוצה זה הספק של אור קוהרנטי. פוטונים שכולם באותו תדר וכולם באותה פאזה, וכולם יוצאים קרן מאוד מכוונת. כל אחד מכיר את הלייזר פוינטר, או לייזרים שמשתמשים בהם לתקשורת או לרפואה וכן הלאה. הדבר השלישי הוא שהמבודדים הטופולוגיים הם מערכות ליניאריות. כלומר, אם מגדילים את הזרם נגיד פי 2, המערכת מתנהגת אותו דבר. וכך היה גם המבודדים הפוטונים הטופולוגיים שאנחנו עשינו ב-2013 וכל העולם שעוסק בזה היום, כל התחום הזה בעולם. מגדילים את השטף הפוטונים, שזה עוצמת האור פי 2, כל התכונות נשארות אותו דבר. אבל לייזר לא עובד ככה. לייזר הוא מערכת שהיא עקרונית לא ליניארית. ללייזר יש לו סף לזירה, וברגע שההגבר מגיע להגבר סף לזירה, מכאן ואילך ההגבר נשאר קבוע, וכל אנרגיה נוספת שדוחפים פנימה יוצאת החוצה בתור שטף פוטונים קוהרנטיים של הלזירה. אז הלכנו פה בעצם נגד הזרם, נגד כל מה שהיה ידוע, בשלושה כיוונים שונים. ובשורה התחתונה הצלחנו. בנינו לייזר, שבנוי בעצם מהרבה מאוד אלמנטים קטנים של לייזרים, שמצומדים אחד לשני, בצורה מאוד מיוחדת. והם עובדים בצורה כזאת, שהאור בתוך המהוד של הלייזר הולך מסביב סביב, בעיקר בכיוון אחד, והוא לא מרגיש את הצורה של הפינות, יכולות להיות פינות חדות ושפיצים, ואפשר להכניס אי סדר, וזה לא משפיע בכלל פעילות הלייזר. ומסתבר שלייזר כזה הוא הרבה יותר יעיל, הוא הרבה יותר קוהרנטי, והוא גם הרבה יותר חסין מפני כל מיני רעשי סביבה. אז חוץ מהקונספט הבסיסי של פיזיקה בסיסית, יש פה גם אפליקציה, שהיא אפליקציה פוטנציאלית חשובה מאוד, שבה אפשר להכריח הרבה מאוד לייזרים, נגיד 100 לייזרים, לעבוד ביחד כאילו היו לייזר אחד בודד. עכשיו, כל המערכות האלה זה מערכות של לייזרים על צ'יפ. מה, תחשבו על איזשהו צ'יפ כזה, שיש בו לייזרים קטנים, שבדרך כלל כל אחד עובד לבד, לא מכירים אחד את השני, ואם מנסים לצמד אותם אחד עם השני, הם עושים בעיות קשות. והנה הצלחנו להכריח את כל אותם הלייזרים הקטנים שיש פה, כל מיני טבעות קטנות של לזירה, לעבוד ביחד, כאילו הלייזר אחד בודד. זה מה שעשינו.